What's his name? That's what תודה רבה שחזרתם אלינו. איזה כיף, נכון דני? כן, השעה 9:34. אנחנו רוצים להראות לכם את המוצר הישראלי שנמצא או יימצא בקרוב מאוד בכל בית איראני. דרור תמיר, יוזם מוצר שנקרא אתה מוכר לאיראני? אתה מוכר לאיראני? הם ביקשו שאני אמכור להם, אז אני לא אומר לא. מותר למכור לאיראני כבר דרך? דרך גוף שלישי. מותר דרך גוף שלישי. כן, מותר? דרך חלק שנייה. אני לא יודע, אבל אני דבר ראשון הצהרתי להם שאני ישראלי, שיהיה להם ברור, ושהמוצר מיוצר בישראל. מה זה הדבר הזה? בוא תסביר לנו, אנחנו רואים את זה כאן. הם יאכלו אותו בבצלחת שהגיע לשם. אני אקח את הגרסה האמריקאית, את מראה את האמריקאית. לא יודעת, מה אני רואה פה? אני רואה צלחת מעופפת, מה זה? הרעיון במוצר זה כלי שאמור לסייע להורים, לעודד אכילה בריאה של הילדים שלהם, ולהקנות להם הרגלים בריאים לחיים. זאת אומרת, יש לי כאן צלחת, ובתוכה אני רואה, יש כאן מקום, אני צריכה לשים כאן ירקות מסוגים שונים. מה לקחת? לאנץ'. אז זה לאנץ'. רגע, רגע, אבל יש בעברית גם, למה את לוקחת? תקחי את זה. צהריים. הנה, ארוחת צהריים, הנה, תקחי את זה, תראי. לקחתי. אז כתוב לנו כאן שבין 12 ל-2, ארוחת הצהריים, צריך שיהיה בה ירקות, יש כאן כרוב, עגבניה, וכולי, צריך שיהיה בה בשר, חלבון. חלבון. רואים כאן דגים. אתה אמרת קודם שהבת שלך למדה לאכול סרדינים בגלל זה. ובאמצע השומן. הבן שלי, כן, הבן, הוא ברגע שהוא התחיל להשתמש, המוצר עורר בו המון סקרנות, והוא התחיל לשאול מה זה הציורים, ושהסברתי לו שזה דג, אז הוא אמר, אני רוצה דג, וכל מה שהיה לי בבית זה היה קופסת סרדינים, ומאז הילד בגיל שנתיים, מגיל שנתיים אוכל סרדינים. אז למעשה הצלחת הזאת נועדה להקנות להורים דרך פשוטה להנגיש לילדים את כל אבות המזון החשובים. כן, בואי נסביר לך כמה זה פשוט. זה שלושה שלבים פשוטים. זה נשמע לי מאוד פשוט. מה שלא נשמע לי פשוט זה איך זה הגיע לאיראנים. זאת שאלה אחרת לגמרי. אוקיי. שמעת על לינקדאין? כן. קיבלתי יום אחד, לפני שנתיים פנייה, מבחורה שקוראים לה מריאם, והציגה את עצמה מרים. מרים. היא פתחה את הפנייה בסלם, והציגה את עצמה כמי שמונתה לאחראית על מניעת השמנה במשרד הבריאות האיראני. שהיא צריכה לפתח תוכניות למניעת השמנה במדינה, ושהיא מאוד רוצה לעשות שימוש בפלייט מימיל כבסיס לתוכניות. היא ידעה שאתה יהודי ישראלי? קודם כל זה מופיע בכרטיס שלי בלינקדאין, אבל זה הדבר הראשון שרשמתי לה. אמרתי לה, אני ישראלי, שיהיה ברור שלא יהיו טעויות. והיא אמרה, אין לי שום בעיה, אני צריכה את המוצר, כי המוצר מצוין. מה אתה אומר? תסבירי על המוצר הזה באמת. וואו. זה נשמע כל כך פשוט, כשאתה תמיד אומר, איך לא חשבתי על זה אני. זה סימן שהמוצר כנראה בסדר גמור. Breakfast, 7 AM. הנה, אנחנו רואים את הסרטונים שמראים על לאכול. אכן. הרעיון במוצר הוא שאכילה נבונה, או אכילה בריאה, אפשר לגלם אותה בשלוש שאלות מאוד פשוטות, של מתי לאכול, מה לאכול וכמה לאכול. תשובות מאוד מסובכות, אנחנו לא ממש יודעים אותן. והמוצר הזה נותן את התשובות בתוך שתי שניות. יש צלחת אחת לכל ארוחה שנותנת את התשובה למתי לאכול. בוקר, צהריים וערב. וארוחות ביניים, 10 ו-4, אז 5 צלחות. יפה. בכל צלחת יש המלצה על קבוצות מזון ומזונות שצריך לבחור מהם. זה עונה על השאלה מה לאכול. וכמה, זה לפי החמות. וגודל המנה, זה בדיוק גודל התא. איזה דבר נפלא. עכשיו אני מסתכלת על המוצרים, ואתה אומר שהמוצרים האלה מגיעים לאיראן. ואני מסתכלת, אני הופכת, כי אני אוטומטית תמיד הופכת את המוצר. היא בודקת את האותיות הקטנות. ככה אני, אלה הם חיי. ואני מסתכלת ואני לא רואה שכתוב כאן ישראל. הייתי בטוחה שיהיה כתוב מדינת ישראל, כי אתם מייצרים בפתח תקווה. על האריזה שלנו כתוב מדינת ישראל. על האריזה. על האריזה של המוצר, וזה מגיע עם אריזה, בוודאי. האיראנים כתבו, הסבירו שכדי לייבא את המוצר מישראל, הם יפתחו חברה בת בדובאי, ודרכה הם יעשו את זה. אז זהו, לשאלתך דני, איך עושים עסקים? לא, לא, אני יודע. זה בדרך כלל עושים את זה דרך דובאי, זה המקום שעושה את כל הכישורים לאיראן. אני מכיר את כל הדרך איך עושים את הדברים האלה, זה בסדר. מה זה שהזמינו אותך לאיראן? הזמינו אותי לפני שבוע. הזמינו אותך לנסוע לאיראן? קיבלתי הזמנה, יש בחודש מרץ. אסור לישראלים לנסוע לאיראן. זה ברור, אבל בחודש מרץ יש כנס בטהרן. בנושא של בריאות ומניעת השמנה, ואני הוזמנתי לתת שם נאום. יפה שהם עוסקים בזה בצורה כל כך רצינית, חשבתי שרק אצלנו במשרד הבריאות,